שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קובה חמוסטה. המצרכים למרק: סלרי, 2 ראשי לפת, בצל אחד גדול, 2 קישואים, צרור כוסברה קצוצה, 4 שיני שום קצוצים, מיץ מלימון אחד סחוט, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, רבע כפית קורקום ורבע כפית מלח לימון. המצרכים לבשר: 2 כפות שמן זית, חצי כפית מלח, 500 גרם בשר בקר ומעט שומן כבש. לטיגון והוספה לבשר: רבע כפית קורקום, רבע כפית אגוז מוסקת, רבע כפית אבקת שום, חצי כפית פפריקה, בצל אחד קצוץ וכף שמן זית. המצרכים לבצק: כוס מים, 3 כוסות סולת, חצי כוס בורגול וכפית מלח. אופן ההכנה: אני שמה כ4 ליטר מים בסיר על הגז על אש גבוהה, מוסיפה את הסלרי, לפת, הקישואים, בצל, שום, כוסברה ומיץ לימון. מערבבת מעט ומביאה לרתיחה. אני מוסיפה מלח ופלפל שחור. מוסיפה קורקום ומערבבת. אני מוסיפה מלח לימון ומערבבת. אני מנמיכה את האש ומכסה את הסיר. לבשר אני שמה סיר על הגז על אש בינונית, מוסיפה את השמן זית, מוסיפה את הבשר עם השומן כבש, אני מוסיפה מלח ומערבבת. ומטגנת את הבשר עד להשכמה. הבשר מוכן. אני מכבה את האש ומניחה את הסיר בצד שהבשר יתקרר. כשהבשר יתקרר, אני טוחנת אותו. אני שמה מעט שמן במחבת, אני שמה שמן זית ומטגנת מעט את הבצל.
ומוסיפה את התבלינים. ומערבבת. איזה ריח, תענוג. אני מוסיפה שמן זית למחבת ומערבבת. מכבה את האש ומוסיפה לבשר. ומערבבת. ומניחה בצד. אני לוקחת קערה, אני שמה את הסולת, אני שמה את הבורגול, כפית מלח ומים. יש לי פה 2 כוסות מים, אני לא שמה את הכל, אני שמה עד שזה מכסה לי את הכל ומערבבת. שמתי כוס מים. רואים? אני שמה את זה בצד בערך ל-20 דקות, רבע שעה. אני מרטיבה קצת את הידיים במים, לוקחת מהסולת, יוצרת כדור, משטחת אותו מעט, שמה אותו על קצוות האצבעות, מעמיקה טיפה, מוסיפה מהבשר שטחנתי וסוגרת לצורת כדור, שלא יהיה עבה מדי. אם יש קצוות אני פשוט חותכת אותם ומעגלת. רואים? ואני יכולה כבר לשים את זה בסיר. המרק שלי הוא חם, הוא רותח. רק כשהמרק רותח אפשר להכניס לסיר. שוב פעם מרטיבה קצת את הידיים במים. לוקחת חלק מהסולת, יוצרת כדור, משטחת, מעבירה לקצות האצבעות, מעמיקה טיפה, ושמה בשר, וסוגרת לצורת כדור. את העודף אני מורידה, ומעגלת. מי שקשה לו לעשות עיגול גדול פשוט לוקח 2 חתיכות של עיגולים. זה עיגול אחד, אני ממלאה בבשר ושמה את העיגול השני מעל ומהדקת. ושמה במרק. אני מסיימת ככה את כל הבצק שיש לי, או כדורים או בצורה כזאת, מכסה את הסיר שסיימתי הכל ומבשלת על אש בינונית בערך עוד שעה.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.